רוצה להגיד לך משהו מהלב. משהו שלא חשבתי שאי פעם אני אספר אותו, אני אגיד אותו. אני כל החיים שלי מגיל 12, אני עובד מאוד קשה. ההורים שלי היו צריכים עזרה, אבא שלי עבד 4 עבודות, להחזיר משכנתא היה לא פשוט, משכורות נמוכים, הוצאות ממש היו... היה מצב לא קל. לפני כמעט 30 שנה, הייתי בן 12, יצאתי לעבוד בתור מנקי חלונות בתחנת דלק אולגה. היה שם מנהל בשם חנן. הייתי יוצא ומנקה חלונות מהרגע שחזרתי מהבית ספר ועשיתי שיעורים עד הלילה. ולצערי, כן, עבדתי גם שבתות וחגים. אני יכול להגיד לך שהרבה עברו בתחנה הזאת, כמו קובי עוז, נתן לי 10 שקל, אז זה היה כמו 100 היום, ויורם ארבל, ועוד הרבה אנשים שהייתי מנקה להם את החלון, והיו רואים ילד שבסך הכל עם פאוץ', שלשל כסף לכיס, ועם הכסף הזה, הייתי בא לאמא שלי, קונה לה מתנה, כי אף פעם לא הייתה קונה לעצמה, כי לא היה, היא הייתה קונה לנו תמיד. אז הייתי קונה לה דברים, הייתי קונה לה תכשיטים, בגדים, שם כסף ומשאיר לעצמי 50. היה שטר סגול אז, 50. הייתי משאיר לעצמי את 50 וזהו. הייתי פורט את הכסף בטקס טייק של אשכנזי, שם הבת שלו הייתה פורטת את זה, מעודף לשטרות. ככה כל החיים עבדתי ועבדתי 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 קשה. כל החיים עבדתי. ברוך השם. וברוך השם עבדתי, ומעבודה יש גם פירות. ואז ברוך השם יצאתי להמשך מה שאבא שלי עשה כל החיים, וזה קבלן. הוא היה קבלן בניין, קבלן חשמל ועוד דברים. אני הפכתי להיות קבלן של הכל מהכל, ועבדתי והצלבתי. בשבע, שמונה פרויקטים, והיה לי כסף, וקניתי בית בגיל 24, ושיפצתי ועשיתי, וברוך השם הכל מהכל, ורכבי פאר מגיל 19, על BMW ו-M5, ומה שאתה רוצה. ויום אחד השם זיכה אותי, כפרה עליו, אבא שבשמיים, חזרתי בתשובה. חזרתי בתשובה בגיל 26, לפני 14 שנה. והיה לי כסף בצד שאפשר ללכת ללמוד תורה, כי הייתי בוכה לרב שלי הרבה, שכואב לי ש-26 שנה העלימו ממני את האמת ואת השם יתברך. העלימו. אני פעם ראשונה הלכתי לתפילה בגיל 13, פעם שנייה בגיל 26, בטורונטו, בקנדה, בן דוד שלי בכלל שחי עם גויה, אמר לי, תניח תפילין. ולצערי, הלכתי תפילין פעם שנייה בשבת. אבל בסדר, אתה יודע, הייתי רחוק. כל כך רחוק, עד כדי כך רחוק. ואחרי 5 שנות לימוד מסיביים מאוד, ב4 כוללים שונים, אנשים חשבו שהשתגעתי והתחרפנתי. התחלתי להחזיר בתשובה. התחלתי לצאת לשיעורים. אני אספר לך, כל מי שחווה אותי 9 שנים יודע. הייתי יוצא לכל שיעור מוטי, עם עשרות ספרים של הרב יגן ועוד רבנים, על חשבוני, כי היה לי מלא כסף והיה לי מאיפה. הייתי יוצא עם מאות דיסקים, כל שיעור הייתי מחלק שתי כאלה שרשורים של 300, זה 600 דיסקים, זה 900 שקל. הייתי בא עם ציציות, הייתי בא עם ספרים, סחורה ב-3-4 אלף שקל. וככה תוך שבועיים שלוש טיק-טק השם כזה, ברוך השם, נגע בי, והתחילו שיעורים לרוץ כמעט כל יום בארץ, וכל יום אני בא בחינם, לא גובה אגורה, שקל, ורק מחלק ב-4-5 אלף שקל כל יום. מדבר איתך על עשרות אלפים בחודש. אז אמרו לי, כל השיעורים שלך יפים, למה אין אותם באיזה יוטיוב או משהו? אמרתי, יאללה, אנחנו הבאנו מצלמות, סחורה ב-100 אלף שקל, התחלנו לעלות. בשביל לעלות שיעור צריך צלם, צריך עורך, צריך אנשי מקצוע, ואף פעם אחד, אין למדתי חוק בחיים. אל תיתן שעשו לך בחינם, שם המחר על החינם הזה לא תשלם פי 100. זה למדתי בבית. אין אחד שלא שילמתי לו, מאות שקלים ביום. עכשיו תוסיף לזה דלק, כביש 6, תוסיף לזה עכשיו בלי, תוסיף לזה ביטוחים, טסט, טיפולים. היינו ארגון קטן, אני והבת שלי, ארינה. חינם, חינם, מאות אלפים. הגעתי למצב שמאות על מאות אלפים נגמרו בכמה שנים, כי אתה מחלק. ועכשיו, אתה לא רק מחלק בשיעורים, אתה גם מביא צלם עליי, אתה מביא את העורך עליי, אתה מוציא היום עריכה, מי שיודע מה זה עריכה היום, עורך שכר בכל מיני ערוצים וכל מיני ארגונים גדולים, מרוויח עשרות אלפי שקלים בחודש, 25 אלף, 30 אלף משכורת. אצלי ברוך השם שלומי, ברוך השם, הסתדרנו על מחיר טוב, אבל זה לא מעט כסף. צלם, יש לי, היום יש לי 9 אנשים שעובדים במשכורת. עכשיו רגע. מוטי, הגעתי למצב שאחרי 3.5-4 שנים, אני לא אשכח את זה, הייתי בן 35 עם הולדת שלי, הייתי במצב כלכלי קשה,
קשה כי אני החלטתי שאני רוצה להיות שונה מכולם. אני רוצה לעשות הכל בחינם, כי הייתי נגעל מרבנים שהכל אצלהם זה בבות וכסף וסלסלות ותביא לי ותרומות. נגעלתי, אמרתי, אני אלך בדרך הזו. שאין אצלי הוראות קבע, לא היה ולא יהיה. גם היום אני אומר את זה. לא יהיה אצלי דמי כניסה, לא היה ולא יהיה לעולם. לא היה ולא יהיה אצלי כסף. אף פעם לא היה. לא יהיה גם. אבל אז הגעתי למצב שהייתי מצב כלכלי קשה. הלכתי, לקחתי הלוואה לבית. היה לי בית, לקחתי הלוואה עליו. ואז המשכתי עם לתת ולעזור. וגם זה נגמר. עד שישב איתי חן גרינברג ועוד חבר'ה מהארגון, כולם ישבנו ביחד. והייתי מצב כלכלי שלא היה לי 100 שקל לשבת. זה היה לפני 4 שנים בערך. לא היה לי 100 שקל לשבת. ואז כולם האשימו אותי שהייתי פרייר. ואז לא משנה. עברתי עם ההורים שלי תקופה, אבא שלי עזר לי מה שיכל. ואז אמרתי לעצמי, אני, יש לי כבוד עצמי, אף פעם לא הזדקקתי לאף אחד, אף פעם לא ביקשתי, אלא ההפך, תמיד נתתי. הייתי מנותנים. כולם שבו איתם, אמרו לי, תשמע, אין יותר חלוקה בחינם, כי אין לך מאיפה. אמרתי, אוקיי. ומהיום בוא נגבה על שיעור, כמה עולה צלם? כמה מאות שקלים? נרשום. כמה עולה אורך? מאות שקלים? נרשום. וכמה עולה הדלק? נרשום. אמרתי, סגור. ומה עם המשכורת של רינה? מה עם המשכורת של פלוני? מה עם המשכורת של זה? מה עם גרפיקאית? מה עם פה? מה עם שם? מה עם כל זה? יש לנו גם עכשיו פתחנו משרדים. זה שלם על המשרד. זה חשמל. זה מזכירה. זה סוגר שיעור. זה חשמל מים. איפה כל זה? זה עשרות אלפים. עכשיו, קוראינו מצב של אל חזור. כי הארגון גדל, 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 גדל וגדל. והשיעורים נהיו כבר לא שיעור ביום, שתיים ביום. ומאות ואלפים כל יום, ברוך השם. קנאים שלא ימותו מזה, אבל ברוך השם. וככה גדל. עכשיו, איך אתה פתאום תעצור את כל זה? אתה לא יכול לעצור דבר כזה. ונכנסתי לאיזשהו מצב של אני עוצר את זה, ו... עוצר עם זה. ואז ישבנו כל החבר'ה, אמרנו לי, טוב, ניקח 1,250, 1,450, וגם אם למישהו לא יהיה ויהיה חסר, שהתנאי לסגירת שיעור לא יהיה תנאי שיש כסף או אין כסף. יש, יעזרו. אין, בכל זאת, נסתדר, נשיג, נבוא. אבל להוציא כבר לא היה לי מאיפה. וככה, לירן, אתה לא מאמין? ואז ככה, מוטי, גבינו נטו הוצאות של השיעור. אתה לא מאמין, תקשיבו. הגעתי לאיזה מצב שלפני איזה כמעט שנתיים, לא עמדנו בהוצאות של לשלם לשכר וכל המסביב. אז אמרנו, נעלה את ה... נעשה תוכנית עבודה. כולם ישבנו אותו ונעשה הוראת... אמרתי, לא עושה, אני מפסיק לדרוש, לא עושה הוראת קבע. לא יוצא לשיעורים יותר. אני גמרתי עם זה. טוב, הדמי כניסה, לא אצלי. בבית ספר שלי אין כסף ותורה ביחד. לא מוכן לזה. מי שמזמין שיעור תורה, יתאספו 10 חבר'ה, כל אחד יביא קצת וישלם על השיעור, או אחד יש לו וייתן. אם על זמר אפשר לתת לשיר חופה 12,000, גם להביא שיעור תורה שלם של שעה עם כל המערך הזה, אפשר לתת כמה שקלים. אף אחד לא מת מזה. אמת? אמת. טוב, תקשיב מוטי. הגעתי למצב ש... אנשים הזמינו שיעור ולא שילמו. אני בינתיים שלם משכורות. אנשים הביאו צ'קים, חזרו. הרמות, יש לי מעל... תבין, וכל פעם שאני אצא לשיעורים, אין תנאי של כסף. יש או אין, אני אבוא. אם אני פנוי, אני בא. אבל אם אתה יכול לעזור, אז אמרו לי, רגע, אתה לא בא עם צילום ועריכה, מה ההוצאות שלך? לצורך, אני אמרתי להם, תקשיבו. זה לא קשור. כל יום שלי, מראשון עד חמישי, כולל מוצא שבת, זה 6 ימים, שאני יכול, בזכות המזמין, להכניס כסף לארגון. אני צריך בסוף החודש להביא משכורות ל9 אנשים, פלוס כל ההוצאות, פלוס כביש 6 של 4 רכבים, פלוס דלק של כל רכב שמגיע לשיעור, פלוס, פלוס, פלוס שכר, פלוס, פלוס משכורת, פלוס מי שיעבוד 24-6 לענות למסכנים בטלפון. הוא עזב עבודה בצבא בשביל לעבוד איתי. אני לא יכול להשאיר את האדם בלי לפרנס את הבית. כדי שהוא יוכל להציל אנשים לפני התאבדות ולעבוד. מזכירה זה סכום. גרפיקאית, כל הזמן גרפיקות, זה, הכל, זה כל דבר אתה משלם. לא יעזור, אנשים לא עובדים בחינם. כי בסופו של דבר, מה, לא, אתה יודע מה מכעיס אותי?
אם זה גרפיקה לאיזה אירוע, אתה תשלם כמה אלפי שקלים. אבל אם זה גרפיקה לשיעור תורה ויגידו לך, זה עולה לי 100-200, זה גנב. אם זה דלת לבית של 5,000 שקל, זה בסדר. אם זה מזוזה לדלת, ב-300 זה גנב. כל דבר שאתה מכניס בו תורה, זה גניבה. הבנו את זה, הבנו. רגע, אני לא רוצה להאריך בנושא הזה, כי יש לי שיעור שלהם שהכנתי על אנשים שלא מעריכים תורה, ומה הסוף שלהם. ואז הגעתי לאיזה מצב שלפני שנתיים, שלוש, הגעתי למצב כלכלי מאוד קשה. כאילו זה לא עזר מה שעשינו תוכנית עם לקחת בשיעורים, כי הרבה אנשים אמרו אין לי, ובכל זאת באתי. עכשיו תבין, כל יום שאני יוצא לשיעור, ואני לא מקבל על זה עזרה מהמזמין, אז בעצם אני נכנס לחור שהייתה לי אפשרות להכניס כסף, ולא היה לי... הבנת? כאילו, עכשיו אני בא עכשיו לאיזה שיעור שאני בא בחינם, כי אין לבנה, אני בא. אבל זה היום הזה הלך, לא יכול להכניס כסף להוצאות שיש לי בסוף החודש. אז עשינו איזה סכום, שהסכום הזה, אם נסגור כל יום שיעור, יהיה כל יום שיעור, אז בסוף החודש נוכל לסגור שיעור, כאילו נוכל לשלם את כל המשכורות. אז זה אין לו, זה חסר לו, זה נתן והקט, זה אמר שזה לא משנה. הגענו למצב שהגעתי לחובות, לקחתי מאבא שלי ויזות, עיקולים בחשבונות בנק, לא יכול לרשום רכב על שמי. אבא שלי בעשרות אלפים, תקשיב, אני יש לי 5 ילדים בבית, ובסופו של דבר, בן אדם לא משנה מה הוא, צריך לפרנס את הבית שלו. אתם לא תאמינו, הגעתי לאיזה מצב, שאמרתי, אמונה, התבודדתי, בכיתי להשם, אבל זה פשוט הרסתי כל חלקה טובה, גם בבית, גם, למרות שהכל לטובה, גם גיליתי, לא משנה, הכל זה, עברתי תקופה מאוד קשה לפני 3-4 שנים. אנשים אפילו לא יודעים לדמיין מה עברתי. ואז יום אחד קרה לי בום. הגעתי לשיעור תורה ברמת גן. 5.5-6 שנים דרשתי בחינם אצלהם, פעם בשבועיים, פעם בחודש. חילקתי דיסקים, ספרים, מתנות בעשרות אלפי שקלים. אז בא לי, לא משנה, פלוני, לא רוצה להגיד מי, ואמר, מה, אין דיסקים היום, אין ספרים היום? אמרתי, לא, אני כבר לא מחלק. בטח, כי עכשיו אתה כבר רוצה כסף. אמרתי, לא, אני לא רוצה כסף. אמרתי, נו, אז למה אתה לא מחלק בחינם? אמרתי, אני גם לא מחלק בכסף. אז למה לא הבאת? אמרתי, כי אין לי. הבנתי. אתה יודע איך נפגעתי? אמרתי, טוב. הלכתי הביתה, התקשר לחן גרימר ואומר לי, הרב, אני רוצה להגיד לך שהציבור כפוי טובה, ואני מאוד כועס עליך, שהיית טוב מדי. אמרתי לו, חן, מה קרה? אומר, יש מישהו שמזמין אותך לשיעורים קבוע כל חודש, חודשיים, מביא אותך השכרות, שבעה, שיעור בית כנסת. נכון, הוא פוצץ קהל ומביא, וברוך השם. אמרתי לו, מה קרה? אומר, הוא התקשר להזמין אותך אחרי חודשיים שהוא לא הזמין. ואמרתי לו, שהיום זה עולה כסף. עולה כסף? אתם נהייתם כמו כולם? אז הוא אומר, אכן אומר לו, אני שעה ישבתי להסביר לו על מה ולמה. הוא אומר, מבחינתי הרב מחוק. ואני אומר, איזה כפוי טובה. 5.5-6 שנים, 4.5 מהם, הבאתי צלם ועורך, ו3 רכבים עם דלק, ו3 רכבים שעלו על כביש 6, ומזכירה, וסחירות, וספרים, וטליתות, ואף פעם לא שילמת אגורה. ופעם אחת ביקשו ממך להשתתף בהוצאות הערב, אתה קורא לי גנב ומחקת אותי. אני אמרתי לעצמי, אני סיימתי עם כל זה. כנראה שאנשים אוהבים רע ולא טוב. אני שכל החיים נלחמתי בכל הרבנים שלוקחים כסף, בכל הבאבות האלה שלא רואים כלום והם טמאים, בכל אלה שמוכרים לך סיפורים וסיים סלסלה שתשים כסף, בכל אלה שאונסים בשיעורים בסוף השיעור, תתרמו לארגון, תחתמו, אם לא, יהיה לכם רע, ומוכרים ערק ב-1,800 שקל, ויין ב-2,800 שקל. אני, רונן, נלחמתי בהם כל ימי חיי, 9 שנים מול המצלמות. אני שבסך הכל רוצה לחסות את הוצאות הארגון כל חודש, כדי שהארגון המופלא והנפלא הזה, שאני לא יודע אם יש למישהו יצר רע כל כך גדול כמו לארגון הזה, כי כנראה הוא עושה פעולות יפות וטובות בעולם. אני, מוטי, הגעתי, אז תקשיב, אני הגעתי למצב, אתה יודע, התקשרתי לאנשים להסביר להם על מה הם משלמים. אמרתי לו, אתה יודע, מה, אדם הכואב לי, אתה הולך למסעדה, שם 2,000, שם 1,500. אתה לא שואל למה הזירו עלה 12 במקום 3. אתה לא שואל למה סטייק 300 גרם עלה 180, שקילו וחצי עולה 180. שם לא שאלת ושילמת עם חיוך. ופה שזה תורה שאני לא לוקח אגורה מהשיעורים שלי הביתה. אגורה. ודמה מלא הייתי לוקח אגורה. סתם הייתי לוקח 100, 200, 300 שקל נשאר עודף. נניח.
בסדר, נניח שנשאר מכל שום ששילמת 500 שקל. תפרגן. נניח ונשאר לי 500, הלוואי שהיה נשאר. תפרגן, אני בן תורה, אני שומר תורה. האוטו שלי נוסע רק למקומות של תורה, לא לברים, לא דיסקוטקים. אם מישהו צריך את האוטו הזה לחתונה, אני נותן לו. הילדים שלי מברכים על האוכל. מה אתה צריך לשמוע, שאני מסכן ואומלל כדי לעזור לי? לא, אני לא מסכן ולא אומלל. אז למה אתה לא מפרגן? למה כואב לך שזה הולך לתורה? הרי אם זה הולך היה הולך לזמר חילוני, 10,000 זה היה בסדר. והוא שר 20 דקות אותם שירים 20 שנה, וזה בסדר. והוא עם הכסף הזה עושה זנות, סמים ואלכוהול, וזה בסדר. ואני שעם כמה מאות שקלים, שאתה יכולת לעזור לי ואני עושה עם זה תורה בבית ומפרנס את הבית, אני גנב ולא בסדר. זה אין ערך לתורה, אין לסמוך בשמחה אחת של השני. אבל למה הוא לוקח כסף לשיעור תורה? אתה יודע מה? מי לוקח כסף לשיעור תורה? אין מקום שהזמינו אותי, ואברהם היום, רבי אברהם סוגר שיעורים 3.5 שנים. בחיים לא היה תנאי של כסף. רק אמרנו שאנחנו נמצא מישהו שאולי יחסה את הערב הזה. כי כל ערב שאני יוצא או לא יוצא, או יוצא ולא מביא את הסכום הזה, אני לא יכול לחסות סוף חודש את המשכורת. ואני בחיים שלי לא קרה לי מצב שאני לא ישלם ולא יוסיף טיפים לחבר'ה שלי שעבדו קשה ועובדים קשה. בן אדם יוצא מהבית, שעה נסיעה, דלק וכבישים ובלי, תקשיב, ועוזב ילדים ועוזב אישה. כל יום אישה 6 עד שעה 1 בלילה 7 שעות. בשעות לא שעות, לא אישה, לא ילדים. מה, הילדים שלו כפרת? לא, אבל זה תורה. נו, ומה, התורה לא צריכה להתפרנס? ומה, בן תורה לא מגיע לו פרנסה? למה? בגלל שהוא בן תורה ויש לו כיפה, אז הוא צריך להיות עני, מרוד, עם סוברו, ג'סטי, או עם פרזה, בלי טמבונים? אתה יודע מי חושב ככה? מי שלא אוהב תורה, מוטי. מי ששונא ששמח למישהו. אבל זה, כמו שאמרתי, זה כפויי טובה. זה כפויי טובה. הוא יביא די-ג'יי לברית של הבן שלו, הוא ישים 3,000 שקל. אבל אם המועל יבוא והוא צריך לתת לו 1,000 שקל, המועל גנב. אבל די-ג'יי שעומד עם מחשב ושם את אותם שירים, כבר יש לו פלומבה מוכנה, 3,000 לדי-ג'יי זה מבורך. מגיע לדי-ג'יי. הוא היה שם 2-3 שעות. ולמועל שבא אליך הביתה, בודק את הילד, ומטפל בילד, ועושה ברית לילד, ומוסר נפש, ויש לו גם את הציוד שלו, ונוסע הביתה, ועוד פעם בקשר, והוא גם פרנס את הבית, הוא לא מגיע לו? למה הוא מבקש? אתה יודע למה? קודם כל, מועל אסור לבקש. אף אחד לא צריך. אבל אתה יודע למה אנשים מבקשים? כי אנשים לא רוצים לתת לבני תורה. הם חושבים שבני תורה, הם חייבים לעשות לכולם בחינם. לא, זה לא נכון. מחילה, זה לא נכון. זה לא נכון. זה לא נכון. שוחט, העבודה שלו זה להיות שוחט. תן לו על השחיטה שלו. למה בן אדם אחר שעובד באטליז ורק חותך את הבשר מגיע לו 400? אבל השוחט שהכל תלוי בשוחט לא מגיע לו 400? לא, לא מגיע לו, גנב. למה אתה גנב? אתה לא מעריך. כשאתה הולך למוסך, אתה משלם למוסכניק. שמתקן לך חלק באוטו ב-1,800 שקל, אתה גם מברך אותו. אבל כשאתה מביא רב שמתקן נפשות ונשמות ודרך רעה של אנשים, אז אם הוא ביקש 1,800 שקל, אתה מקלל אותו, מבזה אותו, אומר שהוא גנב, אתה לא מתבייש? המוסכניק הכי גדול עם זה בן תורה שמזכה את הרבים. אין לנו ערך לתורה, אין לנו ערך ליהדות, אין לנו אהבת תורה. לכן הכלב עם מחשימו ליברמן, אין לו בעיה שמנסור עבאס ייקח 53 מיליארד לערבים, לאחים המוסלמים. אבל 70 או 700 מיליון שקל לאברכים בני תורה, זה פרזית עם גנבים, כמו שאמר הקוסם, שהוא לא קוסם בכלל, המנוול הזה. למרות שכבר שנים צעקתי ואני צועק שיש אנשים שהם אנשים עם פה גדול, הם אנשים קטנים מאוד, ועוד נקראים קוסם, מנוול. אבל זה התקשורת הישראלית, יורדים על טובים ומעללים את הסוטים. עם איזה נשנשן אחד יהיה חשוד בהטרדה מינית של 7, הוא יוצא נקי. אבל אם רב אחד קצת מפריע להם שהוא מזכה את הרבים, הם כבר מפילים עליו שקרים והבלים. כי התקשורת והמדיה כולה תרופה שנאה ליהדות. ולצערי יש גם היום רבנים שעושים רע לרבנים בזה שהם טוענים צועקים, צורחים
שאוי למי שלוקח, אוי למי שלוקח, אז איך אפשר לבוא? איך אפשר היום, היום אני מדבר על עצמי, שאנחנו ארגון כזה גדול, עם 10, כולל אותי, תוציא אותי, אנחנו 9 אנשים, שכל אחד יש לו ילדים ומשפחה. איך יכול? אני לא רוצה לקחת הוראות קבע. אני לא רוצה דמי כניסה, אני לא רוצה שיבואו אליי אנשים לקהל, ואני אציע להם משהו בתמורה לכסף. אין, לא רוצה. רוצה להישאר נקי. אבל עם כל מה שרוצה להישאר נקי, בסופו של דבר יש לי הוצאות. דלק 7,000 שקל בחודש. ביטוחים, טסטים, כולם. יש פה כביש 6. עכשיו קיבלתי כביש 6. 864 ועוד 750 של כמה רכבים. כל חודש עולים על דרכים להגיע ממקום למקום, מלשמח אנשים לא צמח, מלזקות הרבים לא זקות הרבים. למה אין שלך צרה? על מה? ואם אתה כל כך אוהב אותי, נניח, אתה יודע מה? שנניח שמזה נשאר, נניח, הלוואי, אני אומר, הלוואי, הנה, רבי אברהם מטפל בארגון, הוא יודע מה נשאר מה לא. הרואה חשבון שלי הוא כזה יקי שיודע מה נשאר מה לא, רבי ברק. נניח והיה, הלוואי, נשאר לי 200 שקל מזה. הרי אם הייתי בא מבקש לך 200 שקל שאני צריך בין לי לשבת, היית נותן לי. אז מה אכפת לך שאתה נותן לי בלי שאני אבקש? אני חיתן את הבת שלי לפני חודשיים. אתה יודע מה זה לחתן בת שאתה אין לך שקל אחד לחתן אותה ואתה ניסים ונפלאות? שאתה בגיל 40 צריך לפנות לאנשים שיעזרו לך? שאתה לפני שנה, שנתיים עזרת לכולם? אתה יודע איזה דבר זה? אתה לא רוצה לעמוד במצב הזה, תאמין לי מוטי. ואני אומר לך את זה, אנשים רעים מוטי. מוטי, אנשים רעים, כפויי טובה, לא כולם, אבל בציבור יש כפויי טובה. ואני אגיד לך את האמת. מה? ברוך השם, הקדוש ברוך הוא לא שוכח אותי. הקדוש ברוך הוא לא שוכח אותי. יש לי אנשים טובים שעוזרים לי, ומחזיקים בי ותומכים בי. ברוך השם. בשנה האחרונה הארגון היה מחזיק את עצמו בזכות מזמיני השיעורים, ובזכות שהיינו מוכרים ספרים, מהרווח הזה היינו מחזיקים את הארגון. היום, מרוב של אנשים קשה בחיים, לקחנו את הספר הזה של האמא והבן, ואנחנו לא מוכרים אותו. אנחנו מחלקים אותו לכל מי שיקח, שישים 50 עליו. במקום למכור את הספר ב-59, אל תיתן 59. קח את הספר, תן לי 50, שה-50 האלה יהיו לעזור לאנשים נזקקים שפונים אלינו כל יום, כל שעתיים. אנשים ששילמנו להם בית ספר, אתמול בית ספר לילדים, לפני שהמנהל מעיף אותם מהבית ספר. שכר לימוד. אני כבר לא מוכר את הספר ומרוויח רווח עליו. למרות שמותר לי, לביבי העשיר מותר למכור ספר ולהרוויח, ולרונן שבאמת כל שקל הולך לבית לילדים בקדושה, אסור. גם את זה אמרתי, לא רוצה. כי כשאני שומע מישהו שאין לו, אני מת מזה. קשה לי עם זה. בנפש שלי קשה לשמוע שאין לבן אדם. ושאתה שומע אחרי הכל שמישהו בא ואומר לך, על מה אתה לוקח, מה אתה... אני לא לוקח. אני פשוט לא רוצה שאלה שיוצאים לעבוד כמו שלומי, אילן, יעקב, כל מי שעובד איתי, כל מי שעובד סביבי, ואם זה הבת שלי, אם זה כל דבר ודבר. אני לא רוצה שאלה אנשים בסוף יעבדו בחינם או יאלצו לעזוב אותי. כי אין להם עבודה אחרת חוץ מלהיות איתי, הם עובדים איתי. זה עבודה שלהם. אז למה? כי זה תורה, אז צריך להיות עניות? צריך להיות בחינם? לא, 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 לא. בא אליך, טכנאי הבית, רק לבדוק לך משהו, לוקח 500 שקל. למה הוא בסדר? ומי שבא אליך הביתה ועשה, בא להשכרה, 10 דקות, רבע שעה, דיבר, למה לא תזרוק לו? אני אזרוק לו אם בא לי, הוא לא צריך לבקש. אבל אתה לא מבין, אם הוא לא יבקש, אתם לא תיתנו. אתם לא נותנים. ואם אתם נותנים 200, אתם מספרים לכולם שהבאתם 200. אתה מבין, הפכו אנשים לזה שהם חייבים כי יש להם כובע וזקן. זה לא נכון. אתה יודע למה זה לא נכון? כי אין לנו ערך לתורה. אנחנו לא אוהבים פרגן אחד לשני. אנחנו לא אוהבים לעלות אחד לשני. אני לא זוכר שפעם, אולי 1, 2, 3, התקשר, שאל אותי, אתה צריך משהו? אתה צריך עזרה? בסדר, על יד אחת אני אספור לך כמה שאלו אותי את זה. אתה יודע מה עברתי בבית? אתה יודע מה עברתי? אף אחד לא מתאר לעצמו מה אני עברתי בחיים. ועברתי, ועדיין מדי פעם עובר. מישהו פעם שאל, התקשר, נו, היית היום ב3 מקומות, היית אתמול ב2, אתה היום נוסע. הרי בסופו של דבר, אבא שלי זה לא יצחק תשובה. אין לי תחנת דלק בבית. אני מתדלק כל יום את הרכב ב-370 שקל. אני משלם ביטוח כל חודש. טסט. רכב. קשרת פעם לשאול אותי? לא, תראה, מה, לא צריך ככה. צריך לתת לכל אחד נותן מעצמו. למה? אף אחד לא נותן מעצמו. אני גם לא מבקש. אז יש דבר אחד שביקשתי, זה תהיה שותף בארגון בזה שהזמנת שיעור,
תהיה שותף להוצאות של הארגון. ואם אין לך, אני תמיד אומר להם להגיד, אין לכם, נרשום אתכם, נבוא, זה לא תנאי. אבל אני צריך לצאת לעבוד ביותר, להביא כדי להחזיק את הארגון הזה. ספר לך משהו, מוטי. לפני שנתיים עברתי מצב, ואני חושב זה היה השיא של השיא שהם. התקשרתי לכל החבר, אמרתי, מחילה, אני התבטלו את השיעורים. אני לא יוצא לדרוש יותר. זהו, סיימתי עם זה. אם אני מגיע למצב שאני שומע את מה שאני שומע בבית, ועובר מה שאני עובר בבית, אני לא יכול יותר. לא מסוגל, מחילה. לא יכול. אי אפשר יותר. אני לא מסוגל לעבור את זה יותר. אני כבר צריך לפנות לאנשים לעזרה, אני מתבייש. כל החיים פנו אליי ועזרתי. אני צריך לפנות. לא מסוגל יותר. ביטלתי באותו יום שיעור. החלטתי שאני נוסע הביתה. באותו יום תאונת דרכים קטלנית. קטלנית. הרכב שלי, כל האוטו, הברזל עמד פה, האוטו הלך אחורה. קטלנית. הקדוש ברוך הוא אמר לי, אתה לא מבטל, יהיה בסדר. אתה מבין? אז אנשים לפעמים באים, למה הוא לוקח? אני לא אשב באיזה מקום ואוסף כסף על ברכות. אני נגדם, אני שונא אותם. אני לא מאלה שבאים אומרים לך, היא בשולחה, לא בשולחה, שים פה תרומה. אני לא מאלה שעומדים ורחים ויש להם 500 שקל כל חצי דקה. אני מאלה שכל היום מבזבז כדי להגיע לשיעור תורה. נוסע, משלם מזכורות. אז אתה בסך הכל משתתף. למה כי זה תורה כואב לך להוציא? למה זה שזה חפלה? לעשתה לאש לחבר'ה שלך? לצאת לאיזה טיול? אתה בכיף מוציא. אבל שזה תורה קשה לך להוציא? כי אין לך ערך לתורה. כי אתה מוכן לראות את הווריאן על מרצדס. אבל אם הרב ייסע על רכב של 165 אלף שקל, שתרמו לו 5 אנשים, וואלה הוא גנב. הוא לא גנב. למה כואב לאנשים שבן תורה נוסע לא תונאים? למה? למה הווריאן צריך לנסוע לא תונאים? למה חבר כנסת מזופה צריך לנסוע לא תונאים? למה לא בן תורה? אדם סופר סתם, העבודה שלו זה לכתוב מזוזות בספר תורה. למה שלא יהיה לו בית נאה? למה שלא יהיה לו בית שמח ועשיר? למה? למה שלאחד שמגדל גרס בבית יהיה לו הכל מהכל ומגיע לו כי הוא עובד קשה? אבל לזה לא. אז יש אנשים שהעבודה שלהם זה מחשבים. הוא כל היום מול המחשב, הייטקיסט. הוא ירוויח 30. אבל יש אחד שכל היום יושב מול הספר. והעבודה שלו זה לא טכנולוגיה, העבודה שלו זה ללמד אותך הלכה. שמחר אם נפטר אצלך מישהו, אתה יודע איך לשבת, כמה לשבת, מה ההלכות, מה הגדרים. הוא מלמד אותך. למה מורה בבית ספר יכול להרוויח 9,000? ורב לא יכול להרוויח 2,000? למה? כי יש ערך לכולם רק לא לתורה. לא שמחים בשמחת התורה. העיקר כולם יצאו לשמח בשמחת התורה. כולם יצאו לחגוג בשמחת התורה. כולם יצאו להחזיק ספר תורה. וכולם, אני רוצה להגיד לך משהו, הרבה שונאים את התורה שהם החזיקו. יצאו לשמוח בה והם עצובים בשבילה. כי אם יש משהו יותר חשוב מהשמחת תורה, זה לשמח בני תורה.